שימוש בקיצורי מקלדת להנגשת אתרים. רובנו אנשים בריאים. אנחנו לוקחים כמובן מאליו את היכולות שלנו להשתמש בעכבר ובמקלדת בזמן הגלישה באינטרנט. אנחנו לא שמים לב לבעייתיות שיכולה להיות באתר. בעיית הנכה. אנשים בעלי מוגבלות מוטורית נתקלים במספר בעיות שהמשתמש המצוי לא מודע לקיומן. מה אפשר לעשות כדי לעזור לו? בדומה לבעיית הנכה, קיימת מגבלה נוספת לאתרים, והיא המגבלה הוויזואלית. בעיית העיוור. מה אפשר לעשות כדי לעזור לו? הפתרון הוא החלפת העכבר במקלדת. נעביר את כל הפונקציונליות הקיימת בשימוש בעכבר למקלדת. עכשיו נראה איך עושים את זה בפועל. להנגשת האתר בהיבט קיצורי המקלדת ישנם שני שלבים. האחד, מתן פונקציונליות זהה בעזרת השימוש במאפיין Tab Index. על ידי הוספת המאפיין Tab Index לאלמנטים, אנו יוצרים סדר שהוא מותאם אישית ומיוחד לתוכן הוובי של האתר בעזרת מספור האלמנטים השונים. מומלץ לתת מספור בעשרות על מנת לאפשר גמישות בהכנסת אלמנטים נוספים בשלבי התחזוקה השונים של האתר. ברוב המקרים, הוספת המאפיין אינה נחוצה, אך צריך להשתמש בו כאשר סדר האלמנטים אינו מאורגן בצורה האידיאלית והמותאמת לתוכן הוויזואלי של האתר. את ה-Tab Index ניתן להוסיף לאלמנטים הבאים: A, Area, Button, Input, Object, Select ו-Text Area. השלב השני בהנגשת האתר הוא שימוש במאפיין Access Key מפתח גישה. על ידי השימוש במאפיין Access Key, אנו מאפשרים לבעלי המוגבלויות השונות להשתמש בקיצורי מקלדת על מנת להגיע לאפשרויות השונות אותן מציע האתר. בדוגמה המוצגת, בעזרת השימוש בצירוף המקשים Alt plus N, אנו נגיע לשדה הראשון של הטופס. באמצעות Alt plus M, אנו נגיע לשדה הבא וכן הלאה. בסופו של דבר, שליחת הטופס תתבצע באמצעות הצירוף Alt plus S. בנוסף למפתחות הגישה, קיימות תוכנות למוגבלי ראייה, אשר מקריאות להן את קוד ה-HTML של דף האינטרנט. לכן, עלינו לוודא כי בעת כתיבת קוד האתר, אנו משתמשים בקוד ברור, קצר ובעל סמנטיקה משמעותית. בואו נסכם את מה שלמדנו עד כה. ראינו שעל ידי הוספת שני מאפיינים פשוטים, אנו גורמים לאתר להיות נגיש יותר לפלח גדול יותר באוכלוסייה. מאפיין Tab Index מאפשר לנו מעבר מהיר בין האלמנטים השונים ועוזר ליצור סדר בתוכן של דף הווב. והמאפיין Access Key מאפשר לנו שימוש בקיצורי מקלדת מובנים, כל זאת על מנת ליצור סביבה ידידותית למרבית האוכלוסייה מבלי להשתמש בעכבר. אז צאו מהעדשות וכנסו לנגישות.